מצווה. מאיה היא, מאיה הוא, מאיה הא, מאיה. די כבר. מאיה היא, מאיה הוא, מאיה הא, מאיה הא. היום מיוחד, בת מצווה, יום של חג. צריך למהר. עוד מעט לא אין זמן שיתלבש, כי היום מלאו לך 12. מלאו לך 12. לא מוכן, חכו, אוקיי? לא אכפת לי, אני שותה לי תה. לא נספיק, אז מה יהיה? כי היום מלאו לך 12. מלאו לך 12. בלעדיי זה לא קורה, וכל מי שרק אותי יראה, אז יגיד הספקנו! מוכנים! בת מצווה